בואו תקנו ארגזים של מנגו, תראו איזה מנגה יפה! בואו תקנה אפרסק, תראה את הארגזים! מכל עבר אומרים לנו ששנת השמיטה היא שנה שלא פשוטה לצרכן, ושבכלל עדיף לא להתעסק עם פירות של שנת שמיטה. פירות שמיט למחירה! פירות שמיט למחירה! לא חמישית, לא שישית! פירות שמיט למחירה רק היום! לא היום ולא מחר. פירות וירקות של שנת שמיטה שיש בהם קדושת שביעית, אסור לקבל עליהם תשלום, הם אינם למחירה. שלום. יש לי פה עגבניות שנפטו בשנת השמיטה. לא. יבול שנבט לאחר תחילת שנת השמיטה אסור באכילה מדין ספיחין. אם ירקות שגדלו בשנת שמיטה אסורים באכילה, ואם אי אפשר לסחור בפירות שביעית, אז מניין לנו פירות וירקות בשנת שמיטה? בואו נעשה סדר. דיני השמיטה חלים רק על ירקות שמתקיימים בהם כל שלושת התנאים הבאים. הירקות גדלים אצל יהודי, בארץ ישראל, וקוטפים אותם בשנת השמיטה. בשוק אפשר למצוא ירקות שחסר בהם תנאי אחד. על ירקות שנקטפו בשנה השישית לא חלים דיני השמיטה. כמובן שעל ירקות שמייבאים מחוץ לארץ לא חלים דיני השמיטה. גם ירקות הגדלים בעוטף עזה ובערבה לא נחשבים לגמרי כירקות הגדלים בארץ ישראל, כי לא תמיד הייתה שם התיישבות יהודית. מה? רק אני שמעתי אזעקה. וכן, ירקות הגדלים במצע מנותק אינם גדלים באדמת ארץ ישראל, הם מנותקים. יש יבול שאומנם גדל בארץ ישראל, אך בקרקע שאינה שייכת ליהודים. אין עליו דיני שמיטה. על פי זה סודר היתר המכירה. החקלאים מוכרים את הקרקע לגוי, ובכך פוקעת חובת השמיטה. מהי קונו? אבל יש גם ירקות שמתקיימים בהם כל התנאים. שתל אותם יהודי באדמתו לפני השמיטה, וכשקוטפים אותם בשמיטה יש בהם קדושת שביעית. כיצד הם מגיעים לצרכן? הרי אסור לסחור בהם. לשם כך קיים אוצר בית דין. בית דין ממנה שליחים שיקטפו את היבול עבור הציבור ודואג לחלוקתם לציבור. ומי שאוכל יבול של אוצר בית דין מקיים מצווה. אני מאוד מקווה למצוא יבול של אוצר בית דין מנותק ומתוקתק. ערבה או עוטף עזה, ביתר מעם אחר, ואת המובחר, אותו נבחר. חקלאות יהודית בשנה השביעית עם קדושת שביעית. מי אמר שאין סחורה? תראו מה זה.